ארבל, אוקיי, כן, אפשר רק שאלה על מבנה לואיס? כן, כמובן. אגיד לך, על המולקולה הבאה, מבנה לואיס יוצא דופן, SOCl4. מהמם. צייר את המולקולה. לצייר אותה עכשיו? כן. זה השאלה. אוקיי. יכול להסביר רגע מה עשית? כן, כאילו לצייר עם הסבר, פשוט אמרת לצייר. לא, זה מה שאמרו, אמרו לצייר את המולקולה, זה חלק כן, מתרגיל. אין בעיה. אז אם אתה זוכר מהתגבור שעבר, שאמרנו שרק C, N או F חייבים לקבל אוקטט. מה זאת אומרת אוקטט? שיהיה מסביבם 8 אלקטרונים. מה זאת אומרת 8 אלקטרונים? אנחנו יודעים שקשר זה 2 אלקטרונים, לא לבלבל. קשר זה דבר אחד, לפי החוק שלימדתי אתכם בתגבור שעבר, אבל מבחינת אלקטרונים, קשר כימי זה 2 אלקטרונים. קשר זה 2 אלקטרונים. אז CN או F חייבים להיות מסביבם 8 אלקטרונים. ופה יש לנו רק O שחייב באמת לקחת אוקטט. שה-O זה באמת לוקח אוקטט 2, 4, 6, 8. אבל לפני שאתם עושים את האוקטט ובודקים את האוקטט, תמיד תעשו שיטת הדברים, בסדר? אז בואו אני אצייר את זה שוב פעם. אני יודע שה-S הוא המרכזי, כי אני יודע שהלוגנים הם תמיד בצד. עכשיו, איך אני יודע ש-CL, כאילו S הוא המרכזי ולא O? כי S הוא פחות אלקטרו-שלילי. אבל בכל אופן, אם אתם מנסים את ה-O המרכזי, זה לא יסתדר לכם מבחינת הדברים. אז אני עושה S, ואז O, ואז CL, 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 CL. עכשיו, S נמצא בטור השישי, אז צריך להיות מסביבו 6 דברים. ואמרנו, קשר זה דבר אחד, ואלקטרון, נקודה. אלקטרון זה גם דבר אחד. אז עכשיו, כאילו מהציור הראשון, יש מסביבו 5 דברים, לא 6. צריך להיות 6, בסדר? אז כדי שיהיה 6, אני לא עושה את זה, כי אם אני עושה את קשר כפול עם CL, אז זה לא יסתדר מבחינת הדברים מסביב ל-CL. כי בדרך כלל ה-CL הוא נמצא בטור שביעי, וזה צריך לקבל 7 דברים מסביבו. אז ככה זה, אי אפשר לקבל 7 דברים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אי אפשר. בגלל זה הלוגנים מקבלים בדרך כלל קשר, 99% מהמקרים, באמת. קשר ו3 זוגות אלקטרונים. כולם ככה. סבבה. אז עכשיו אתה עושה קשר כפול עם מי? עם ה-O. ואז זה יסתדר מבחינת הדברים גם של החמצן. כי חמצן נמצא בטור שישי, אז 1, 2, 3, 4, 5, 6. וככה מסתדר מבחינת הדברים של כל האטומים. עכשיו, שואלים אם זה מבנה לואיס רגיל, מורחב או חסר. אין לי מושג מה זה, מה? מורחב? רגע, אם זה חסר, מורחב או מה? או רגיל. רגיל? לא מבין מה הכוונה מהשאלה הזאת. אפילו אני רואה את ההרצאות של אלונה, ולא דיברה על זה בכלל בהרצאות. זהו, זה תרגילים ממבחנים קודמים. אוקיי. למה ללמוד דברים שלא למדתם עם אלונה בהרצאה? כי לא למדתם את זה, מה זה פשוט חסר וזה. העלו לנו תרגילים, כאילו מבחנים למודל, אז עברתי, ראיתי מבנה אני פשוט לואיס. לא יודע מה הכוונה מהשאלה הזאת. מה זאת אומרת מורחב? שזה כאילו שובר את החוק של האוקטט? לא יודע מה זה אומר. מה הכוונה נראה מהשאלה הזאת? בדרך כלל שואלים נראה לצייר לי מבנה הכוונה לואיס. לאוקטט מורחב. אוקטט מורחב? אז אם זה אוקטט מורחב, כמובן, ל-S יש אוקטט מורחב, כי אין לו אוקטט בכלל. יש לו 2, 4, 6, 8, 10, 12. אז כמובן זה אוקטט מורחב ל-S, אם זאת הכוונה מהשאלה. אבל זה אפשר
אנחנו לא שומעים אותך. סליחה, לחצתי על הכפתור של המיוט. מה שאמרתי שאם מדובר על אוקטט מורחב, אז כמובן יש אוקטט מורחב ל-S, כי יש מסביבו 12 אלקטרונים, 2, 4, 6, 8, 10, 12. אז אם מדובר על אוקטט, כן, ל-S אין אוקטט במולקולה הזאת, הוא לא חייב לקחת אוקטט, כי הוא לא נמצא בארבעת האטומים האלה, CNOF. בסדר? טוב, תודה. אבל בדרך כלל שואלים אתכם לצייר מבנה לואיס, ואז לצייר את הגיאומט, כאילו מה הצורה של כאילו הגיאומט, אם זה טטראדר, שאלו את זה גם. מהו מבנה האלקטרוני סביב האטום המרכזי? כן. אז זה גם לפי הטבלה שיש לכם. רגע, אני אראה לכם את הטבלה. אחרי שאתם מציירים מבנה לואיס, זה הופך להיות קל. רגע, כך. אז אם אתם מציירים מבנה לואיס, ואתם רואים, למשל מים, אם אנחנו מציירים מים, מבנה לואיס של מים, וזה ככה, אז אני רואה שיש לי שתי זוגות אלקטרונים ושני אטומים. בסדר? אז אנחנו רואים שזה שני אטומים ושתי זוגות אלקטרונים, אז אכן זה זוויתי. עכשיו, איך אפשר לזכור את זה? או פשוט צריך לזכור פשוט את השמות. אם זה שני אטום ושתי זוגות, לזכור שזה זוויתי. אני עדיין לא שאלתי את אלונה אם זה יהיה אתכם במבחן, אבל בינתיים תסתכלו על הטבלה. לפני המבחן אני אגיד לכם אם מותר לכם להכניס את זה. בסדר? כמובן בעברית, כאילו לא באנגלית. אני שומע שאלה, אבל שאלה קוטעת. מי זה? אם אתה יכול... נועם. אולי אתה משתמש ב-3G? לא, אני מחובר ישר לרשת, אני מחובר עם כבל רשת. זה קוטע קצת, אבל זה בסדר, אני שומע אותך טוב עכשיו. בבקשה. יופי. הלוגנים לא אוהבים להיות באמצע, נכון? הלוגנים בדרך כלל בצד, אני אף פעם לא פגשתי הלוגן באמצע. אתה, זה מספיק טוב לי. זה קוטע שוב פעם. אתה יכול לרשום את זה. אני רואה את הצ'אט גם. שמונה, כאילו, בדרך כלל לא שואלים על מבנה לואיס של היליום או של גזים אצילים, כי הם לא יוצרים קשרים. בדרך כלל יש להם סדר קשר של 0. אז כאילו, מה הכוונה? תגיד לי מה הכוונה מהשאלה, כדי שאני אסביר לך. אם אתה שואל על מבנה לואיס, הם לא שואלים את זה. אין בעיה. אוקיי, עכשיו בואו נתחיל עם ההיברידיזציות. תקשיבו, זה נושא שמזכיר לי בכימיה קוונטית. מה זאת אומרת? אם אתם זוכרים, אמרתי לכם, בכימיה קוונטית לא צריך להתעמק בנושא. למה? כי הכל תיאורטי. הכל תיאוריה. אין דבר, אפילו כימאים, אם אתם שואלים אותם, לפי הניסיונות, נכון, לפי, בוא נגיד, מה שאתם לומדים זה צריך להיות SP3, אבל לפי כל הניסויים שהם עושים, זה לא, זה SP2, SP2.5. אז זה הכל תיאוריה, לא צריך להתעמק בזה כל כך, אבל אני אתן לכם שיטות קלות כדי פשוט להבין את זה. אז היום נעשה קשר סיגמה ופאי, איך לדעת כאילו כמה קשרי סיגמה, כמה קשרי פאי יש, ואז נעשה MO שזה אורביטל מולקולרי, המולקולר אורביטל, ואז
נעשה שני תרגילים, איך נדע את ההיברידיזציה של האטומים. אני אביא לכם מולקולות גדולות, ואז נציין את ההיברידיזציה של האטום המרכזי במולקולות האלה. ואני חושב שזה ייקח 5 דקות, 5 דקות, 5 דקות, ואז נתחיל במשוואות כימיות. כי זה באמת נושא שלא צריך להתעמק בו ולתת לו לסבך אתכם. בסדר? אז לגבי קשר סיגמה, קשר סיגמה זה הקשר הראשון. כל קשר מעל זה נקרא פאי. בסדר? אז אם יש לי למשל את זה, הקשר הראשון זה סיגמה, ואז כמה קשרי פאי יש לי? 2. זה הכל. כל קשר אחרי הקשר הראשון זה קשר פאי. אם יש לי את זה, שזה האציטון. בסדר? כמה קשרי סיגמה יש לי פה? אתם יכולים לענות אפילו בראש שלכם. 10. לא, 3. אתה ספרת גם את הממנים. טוב מאוד. וואי, אני אפילו לא עניתי על השאלה שלי נכון. רגע, בואו נצייר את זה בצורה מלאה. לא התכוונתי... טוב. C, H, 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 C, H, H. בסדר. ככה זה הלואיס המלא. אוקיי, עכשיו תגיד לי כמה קשרי לואיס יש. כמה קשרי סיגמה יש? אתה אמרת 10? 9. 9, מצוין. 9. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, זה קשר פאי. בסדר? כי תמיד הקשר הראשון זה סיגמה, וכל קשר אחרי זה קשר פאי. אם זה מובן, קשרי סיגמה ופאי, איך לדעת, איך לספור אותם? בסדר? אוקיי. עכשיו, לגבי MO. יכול לתת עוד דוגמה? כן, כמובן, אין בעיה. בבקשה, רק תסתכל על החלק הזה. לא, בעצם אי אפשר. טוב, בואו אני אצייר מולקולה פה. יש למישהו קודם כל בעיה להבין את הציורים האלה? כאילו אם אני מצייר לכם ככה? אם מישהו לא מבין את זה, בבקשה, יגיד לי את זה עכשיו כדי שאני אסביר את זה. אני בגדול לא הבנתי יותר מדי את ההסברים שלה. אני יודע שכל קו זה כאילו קשר, אבל חוץ מזה קצת... כל קו זה קשר. עכשיו, כל זווית זה פחמן. כל זווית, אתה רואה את זה? זה פחמן. זה פחמן. זה פחמן. בסדר? כל זווית זה פחמן. עכשיו, זה כימיה אורגנית יותר. אז לכל פחמן יש 4 קשרים תמיד. בסדר? בכימיה לפחמן יש 4 קשרים. אז אם למשל אני מצייר לך דבר כזה, בסדר? אתה קודם כל שם את הפחמנים, 1, 2, 3, 4, ואז השאר אתה משלים עם מה? עם מימנים. בסדר? אני יודע למשל, לפחמן הזה עכשיו יש קשר 1, אבל הוא צריך לקבל 4. אז איך אני משלים את זה? עם מימנים. כמה מימנים? 3. 1, 2, 3. לפחמן הבא, כמה קשרים יש? 1, 2. אז כמה מימנים אני צריך להוסיף? 2. אתה משלים עם מימנים. גם פה, 2 מימנים. ופה, 3 מימנים, כדי שזה יגיע ל4. בסדר? עוד דוגמה? תמיד אני משלים את הקשרים עם מימנים, נכון? כן. בוא נעשה עוד דוגמה קטנה. אם יש לי דבר כזה, סליחה. בוא נתחיל משמאל לימין, בסדר? אוקיי, אז פה, לפחמן הזה, כמה מימנים יש? 3. יופי, 1, 2, 3. אני הולך הלאה לפחמן הבא, זה. כמה מימנים יש?
יש לו סטם, אז הוא צריך עוד שתי מימנים. עוד פעם? יש לו שני קשרים, אז הוא צריך עוד שני מימנים. למה שניים? תסתכל כמה קשרים יש לו. אחד, רגע, בואו נשנה צבע. יש לו אחד, זה הפחמן, בסדר? יש לו אחד, שתיים, 3, 4. כמה מימנים יש לו? אז יש לו 4, יש לו כבר 4 עכשיו. אז אין לו מימנים, נכון? כן, הוא לא צריך. כן. גם לפחמן הזה אותו דבר, יש לו 1, 2, 3, וזה הרביעי. אז לא צריך להוסיף שום מימן. בסדר? אז בעצם לפחמן הזה ולפחמן הזה אין מימנים. אני ממשיך הלאה לפחמן הזה שיש לו 3 מימנים. פשוט להשלים מימנים, זה הכל. אוקיי. יופי. אוקיי, אז כבר אנחנו במולקולה הזאת. בואו נספור את קשרי סיגמה, כמה יש, וקשרי פאי, כמה יש. תנסו לעשות את זה, אני אתן לכם 2 דקות, לדעת כמה קשרי סיגמה וכמה קשרי פאי יש במולקולה הזאת. לא לשכוח שפה יש פחמן, פה יש פחמן. 4 פחמנים סך הכל. מה השאלה הפעם? כמה קשרי סיגמה וכמה קשרי פאי יש במולקולה הזאת. ארבע פאי. אוקיי, אתה אומר 4 פאי וכמה סיגמה? מתבלבל לספור. רגע, בואו נתחיל בפאי. בואו נתחיל בפאי. למה 4 פאי? איפה הם? בואו נעגל אותם. איפה 4 פאי? קשרים כפולים, כל ה-O. איזה O? אתה סופר את זה? לא, אני שואל על המולקולה הזאת. סליחה, וואו. הכל בסדר, יכול להיות טעות שלי. אבל אני התכוונתי במולקולה הזאת. תגיד לי עכשיו אבל, כמה קשרי פאי יש במולקולה הזאת? 2. 2, שהנה הם. 1, 2. כל קשר מעל הקשר הראשון, זה נקרא פאי. עכשיו, כמה קשרי סיגמה? כל הקשרים היחידים. אז זה 1, 2, 3, 4, 5, רק הראשון. 6, 7, 8, 9. אז 9 סיגמה, 2 פאי. איזה קשר יותר חזק? קשר סיגמה או קשר פאי? סיגמה. נכון, סיגמה זה יותר חזק. אבל מה שמתבלבלים רוב הסטודנטים, שאם יש לי קשר כזה, ואני משווה אותו עם קשר זה יותר חזק. כי זה קשר סיגמה ופאי. אבל אם אני משווה את הקשר הזה, אם הקשר הזה רק פאי, אז זה יותר חזק. אבל הקשר הזה כמובן יותר חזק מזה. אוקיי. זה לגבי סיגמה ופאי. עכשיו, לגבי MO. דיברתי עם אלונה, אמרה לי, לא צריך מעל S. לא צריך מעל S. עד S זה מספיק. כאילו, מה זאת אומרת עד S? עד S זה לפה. אבל מה אכפת לנו? נעשה 1P, כי זה אותו דבר. אין הבדל משמעותי. אז בואו נעשה שתי דוגמאות ל-MO. בואו נעשה O2. בואו נעשה 3 דוגמאות. H2. ונעשה אחד קשה, שזה O2 מינוס 2. בואו נתחיל בקל, אוקיי? בואו נתחיל ב-H2. מה זה H2? כאילו H2 אתם יודעים שזה אכן ככה, זה H2. אז אני שם H פה, בסדר? ו-H פה. תמיד אמרתי לכם שאתם תצטרכו לעשות את הקונפיגורציה האלקטרונית
כאילו זה יעזור לכם הרבה בכמה נושאים. אז זה הנושא האחרון שזה יעזור לכם בו. אז ל-H יש אלקטרון אחד, שזה כמובן, 1s, 1, ופה גם 1s, 1. נכון? אז בעצם של המימן הזה יש לי אלקטרון אחד, של המימן השני גם יש לי אלקטרון אחד. אז פה כאילו הקונפיגורציה האלקטרונית של האטום הראשון, ופה הקונפיגורציה האלקטרונית של האטום השני. רגיל, כמו שעשינו קודם, קונפיגורציות אלקטרונית, כמו שסידרנו אותם. רק פה באמצע, אני מחבר אותם. וכמו תמיד, כל קו כזה יכול להכיל שני אלקטרונים. אז 1, 2. זה ה-MO של מימן. עכשיו בוא נעשה של חמצן. זה בעצם לכל אומר שקיים הקשר הזה? מה זה? זה אומר שקיים קשר כזה. או 2? לא, סליחה, H2. כן, כמובן. גז סוג מימן הקשר שנמצא באוויר. זה אחד? מה? סוג הקשר זה אחד? סוג הקשר? סדר הקשר. סדר הקשר, סליחה. כן. זה 2 מינוס 0 חלקי 2. אבל בסדר, נעשה את זה. בוא נעשה O2. רגע, מישהו כתב משהו? איזה שאלות? יש שאלה שלא עניתי עליה? שאלת כאילו רגע, תזכיר לי מה שאלת? כן, כן. כן, אין דאגה. אני אעשה את זה. זה בסדר. אוקיי, אז O2, הלואיס שלו הוא ככה. אז אנחנו מצפים לסדר קשר של 2. אבל לא משנה, עכשיו בוא נתמקד ב-MO. אז יש לי חמצן פה וחמצן פה, אני עושה קונפיגורציה אלקטרונית. כמה אלקטרונים יש לי כל חמצן? 8 או 6? מישהו יגיד לי. 8, לא? 8? כן, אני חושב 8, כן. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, וגם החמצן השני אותו דבר. למה לעשות את כל זה אם אפשר פשוט לעשות מבנה לואיס ולהבין כמה קשרים יש? לא יודע. זה MO כדי רק, כאילו אני באמת לא ציפיתי שתלמדו את ה-MO וכל ההיברידיזציות. אני חושב שהנושא הזה בכימיה לא כל כך מועיל, אבל בכל אופן מה לעשות? צריך לעשות את זה. אוקיי. אז בעצם בואו נחבר את זה. יש לי 8, 8, אז זה צריך להיות 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
פשוט מחברים את האלקטרונים ושמים אותם באמצע, זה הכל. עכשיו, מה ההבדל אם יש לכם או -2? באמת, רק תעשו את זה, חבר'ה. אם יש לכם, או 2 -2, אם אתם רואים -2, אז אתם פשוט מוסיפים עוד 2 אלקטרונים באמצע. בסדר? אם היה לכם למשל או 2 פלוס 2, אז דווקא אתם מחסירים 2 אלקטרונים מהאמצע. בסדר? זה פשוט המטען, כמה אלקטרונים להוסיף או כמה אלקטרונים להחסיר. זה הכל. מכל O אני מוסיף, או רק נגיד ה-O הימני? אוקיי, עכשיו, אם יש לך או 2 -2, או שאתה מוסיף אלקטרון לכל אחד, או שאתה מוסיף 2 אלקטרונים לאטום אחד. זה בסדר, שניהם בסדר. בסדר? אתה יכול לעשות מה שבא לך. אבל שוב פעם, היא לא תביא לכם מעל, כאילו, זה המקסימום, פה. בסדר? אז בקיצור, אם אתם יודעים, H2, אתם יודעים, מקסימום זה יהיה 2, 4, 6, 8 אלקטרונים. מקסימום. זה הכל מה שאתם צריכים לדעת, רק את הציור הזה. סדר הקשר, אני לא משתמש ב-P? כדי לחשב את סדר הקשר, אתה צריך רק את S1 ו-S2. שוב פעם, סדר קשר זה כאילו סיגמה רגיל, כאילו אתה משתמש ב-P, פשוט היא לא תביא לכם MO לאטומים שמכילים אורביטלים P, רק לפה. אז בעצם אתה לא צריך את זה. הבנתי, תודה. בסדר? אתה יכול לתת את הדוגמה הזאת? עוד פעם? אתה יכול לתת את הדוגמה? בוא נעשה דוגמה, אבל עם הסדר קשר, בסדר? אוקיי. אוקיי. בוא נעשה HE2 עם סדר קשר. HE פה ו-HE פה. כמה אלקטרונים יש ל-HE? 2. אז 2 לזה. 2 לזה. ואני מחבר אותם, 1, 2, 3, 4. פה זה לא רשום, אבל פה זה סיגמה 1S, ופה זה סיגמה 1S אנטי-בונדינג, עם כוכבית. ואתם זוכרים מה הנוסחה של סדר קשר? מה עושים? קושרים פחות, בלתי קושרים, לא? קושרים, יש לי 2, שזה כאילו, קושרים זה בלי כוכבית, 2, שזה זה, מינוס אנטי-בונדינג, שזה 2, חלקי 2, נכון? כמה זה יצא? 0. סדר קשר 0. אין קשר ביניהם. לא ייווצר. המולקולה הזאת לא תיווצר. למה? כי זה בעצם גז אציל. אם זה 0 או מתחת ל-0, זה אפילו מ-0 עד 1, כאילו שבר בסדר. אם זה שבר מ-0 עד 1, בסדר, זה יכול להיווצר באיזשהם מקרים מסוימים, אבל זה גם לא יציב בכלל. אז בדרך כלל זה 0, 1, 2, מספרים שלמים. מה המספרים האלה מסמלים, שרבה? סדר קשר? כן, אתה יכול להסביר? אוקיי, אז קודם כל סדר קשר אומר לך, אם זה בוא נגיד חיובי, אומר לך שהקשר יציב. אבל גם מציינים לך את מספר הקשרים. בדרך כלל אם זה 1, אז יש להם קשר אחד ביניהם. אם זה 2, אז 2 קשרים ביניהם. למשל, סדר קשר של N2 זה 3. סדר קשר של O2 זה 2.
ואם אתה מצייר מבנה לואיס, אתה רואה ש-N2 זה ככה, ו-O2 זה ככה. אז מה זה אומר סדר קשר של חצי? שוב פעם, זה לא יציב. בגלל זה אני אומר, זה לא יציב. זה משהו שלא יציב. הבנתי, תודה. שאלה אם חצי אומר באמת מה זה הקשר. כאילו אני הייתי אומר שזה פשוט קשר לא יציב בכלל. כאילו, אם הוא לא שלם, הוא פחות יציב טוב. כן. כאילו, אם היא שאלה אתכם, בוא נגיד, איזה קשר יותר יציב, ואתם עושים סדרי קשר ואחד 0.9 ואחד 0.5, אתם תגידו לה ש-0.9 הוא יותר יציב. אוקיי, עכשיו באמת אחד אחרון, ונעשה את איך לציין את ההיברידיזציה של כל אטום מרכזי. אוקיי, רק נעשה HE2 פלוס, שזה מה שזה אומר. אני מחסיר אלקטרון מאחד מהם. אז כאילו, זה היה ככה לפני. עכשיו אני מחסיר אלקטרון אחד, אז זה ככה. אז 1, 2, 3. בסדר? זה ההבדל. שאם יש לי מטען, אני מחסיר אלקטרונים מהאמצע. בסדר? אחלה. אוקיי. אז סיגמה פאי הבנו, MO, קל מאוד, כי זה 1S ו-2S, לא צריך מעבר לזה, היא אמרה לי. עכשיו היברידיזציה של אטומים, יש לי חוק קל שיעזור לכם מאוד עם זה. תסתכלו על המולקולה הזאת, ואני חושב, אם במבחן הם ישאלו אתכם על היברידיזציה של אטומים, הם יביאו לכם מולקולה, ובבקשה תציינו את ההיברידיזציה של כל האטומים המרכזיים. אז עכשיו לשאלה של... מה היה השם שלו? נועם, כן. הוא עדיין פה? אוקיי. אהלן נועם. אוקיי, אז ככה. אם יש מסביב לאטום המרכזי, שלום. אם יש מסביב לאטום המרכזי 4 קבוצות, עכשיו דיברנו על מבנה לואיס על דברים, לא להתבלבל. עכשיו אני לא רוצה להשתמש במילה דברים, כי אז תתבלבלו עם מבנה לואיס. אם יש 4 קבוצות, מה זה קבוצות? זה או זוג אלקטרונים, כאילו זוגות אלקטרונים, זה קבוצה, או אטום. אני מזכיר, דבר במבנה לואיס זה היה מה? או אלקטרון, כאילו לא זוג, אלקטרון זה היה. אלקטרון, או מה? קשר. קשר. זה עשינו, סיימנו. לא לתת את זה לבלבל אתכם. עכשיו אני מדבר על קבוצות. בהיברידיזציה מדברים על קבוצות. זוגות אלקטרונים או אטומים. בסדר? לזכור את זה. זה יעזור לכם מאוד. יופי. עכשיו, אם יש 4 קבוצות, זה SP3. אם יש 3 קבוצות... אתה יכול לחזור על מה שכתבת רגע? כן, כן, אני ארשום את זה שוב. SP2. אם זה 2 קבוצות, SP. קבוצה זה זוג אלקטרונים או אטום. אם מתבלבלים, כאילו חושבים שקבוצה זה דבר, כאילו קשר או אלקטרון, כל ההיברידיזציות לא נכונות יהיו. עכשיו, תראו כמה זה קל. אם אני רוצה לדעת את ההיברידיזציה של החנקן, לא לשכוח, לפעמים בציורים האלה לא רושמים את הזוגות האלקטרונים. בכימיה אורגנית לא תמצאו מישהו שלמד כימיה אורגנית שרושם אלקטרונים בציור שלו. אין אלקטרונים. פה יש 2, 2 זוגות, פה יש זוג. בסדר? מתי שאתם מציירים מבנה לואיס, אתם תדעו. כאילו, בגלל זה עדיף שאתם תציירו מבנה לואיס, לא יבקשו מכם לצייר דבר כזה.
או אפילו אם הם מביאים לכם דבר כזה, אני חושב שיתנו לכם זוגות אלקטרונים. אבל בכל אופן, אני שמתי לכם פה זוגות אלקטרונים. אז ככה. אז מה אתם חושבים לפי החוק הזה? מה ההיברידיזציה של החנקן הזה? כמה קבוצות יש מסביבו? מה זה קבוצה? עוד פעם? 4. 4, שזה אטום, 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 וזוג אלקטרונים. 4 קבוצות. אז מה הוא? sp3. זהו. בואו נסתכל על ההיברידיזציה של הפחמן הזה. כמה קבוצות יש מסביבו? 3. אתם זוכרים? כן, נכון. כי לפחמן בדרך כלל יש 4 הקשרים, אין זוגות אלקטרונים. אז זה אטום, קבוצה, 2 קבוצות, והאטום הזה. אבל מה 3 פירוש קבוצות. הכתיבה הזאת? איזה... מה הכוונה? מה פירוש sp3? אוקיי, אז בגלל זה אמרתי לא להתעמק בזה כל כך, אבל sp3, נכון שיש אורביטלים s ואורביטלים p? כן. אז הם, בוא נגיד, מתערבבים יחד, ואז יש לי אורביטל אחד שנקרא sp3. לא צריך החיבור להתעמק של בזה שניהם. כל כך לדעת מה בדיוק קורה. פשוט זה היבריד מסוים של s ו-p ביחד. אבל לא יבקשו ממך להסביר מה זה sp3 ואיך זה קורה. הם מבקשים ממך לדעת את ההיברידיזציה של כל האטומים. עכשיו, לגבי קשרי פאי, בדרך כלל ב-sp3 אין קשרי פאי, אין קשרים כפולים. ב-sp2 יש קשר פאי אחד, וב-sp יש שני קשרי פאי. עכשיו, מה זה אומר? אני יודע שזו שאלה מבלבלת. מה זה אומר בדיוק sp2, מה זה sp, איך זה בדיוק קורה בכימיה? בגלל זה אמרתי בתחילת השיעור, לא צריך להתעמק בזה. זה יבלבל אותך. רק תזכור את החוקים הקלים האלה בנושאים של הכימיה קוונטית, בנושא של ההיברידיזציה, לעשות את זה פשוט. זה יותר קל כך. אוקיי, בואו רק נעשה היברידיזציה האחרונה של הפחמן הזה. עכשיו, רשום פה CH3, תציירו את זה ככה, עדיף, בסדר? כדי שלא יהיה בלבול. כמה קבוצות יש מסביב לפחמן הזה? 4. 4 זה sp3. תקשיבו, בדרך כלל פחמן שיש לו 4 קשרים יחידים הוא sp3. בדרך כלל הם שואלים על ההיברידיזציה של פחמן, זה המקור של השאלה הזאת, של פחמן. אם יש לו קשר כפול הוא sp2, ואם יש לו קשר משולש אז הוא sp. אבל פה אין קשר משולש, אז בואו נעשה מולקולה האחרונה עם קשר משולש. אתם יודעים מה זה? זה סיאניד. אוקיי, אז סיאניד, אם אני מסתכל על הפחמן הזה, כמה קבוצות יש מסביבו? קבוצה 2, אז הוא sp. כמה קשרי פאי יש ל-sp? 2. מובן? That's it. אתה יכול לתת עוד דוגמה ל-SP? ל-sp? כן. כן. תסתכלי על הפחמנים האלה. הפחמן הימני, כמה קבוצות יש מסביבו? קבוצות זה אטומים או זוגות אלקטרונים? זוגות אלקטרונים אין, אטומים 1, 2, אז הוא sp. אם אנחנו מסתכלים על הפחמן הזה, כמה קבוצות יש מסביבו? 1, 2, אז הוא גם sp. יופי. כל מה שלמדתם עד עכשיו, ממש עד המשפט הזה, זה הבסיס של כימיה. כאילו עברתם את החלק הקשה לפי דעתי. עכשיו, כל מה שנשאר זה יותר חישובים, משוואות, חישובים, פשוט לשים מספרים בנוסחה ואתם פותרים את השאלה. לא צריך
כאילו כל מיני, לא צריך להתעמק בנושאים וכל זה, זה עכשיו יותר מתמטיקה וקצת הבנה, אבל הבסיס שקצת יכול לסבך כמה סטודנטים, עברתם את זה. ב-20 דקות האחרונות אני רוצה שתבינו את המושג של מול. מה זה מול? ואז אני ארשום לכם משוואה כימית, ואני אסביר לכם איך להשתמש במושג, כאילו במושג הזה, במשוואה כימית. ואז מתי שאתם לומדים את זה עם אלונה, כבר יש לכם את ההבנה. ולפי דעתי, אם אתם מבינים את החומר קצת לפני ההרצאה, אפילו תבינו את ההרצאה יותר טוב, שזה טוב. אוקיי. לפני שאני אסביר לכם מה זה מול, אני אשאל אתכם מה זה שישייה. מה זה שישייה? שישייה? כן, מה זה שישייה? 6. נכון? אז אם אתם מבינים מה זה שישייה, קל מאוד להבין מה זה מול. אז שישייה, אם יש לי שישיית קולה, לא נגיד בירה, אז זה 6. אז מה זה מול? מול זה גם מספר כמו שישייה, רק שהוא הרבה יותר גדול. מה הגודל שלו? 6 גם, אבל 0.02 כפול 10 בחזקת מינוס 3. אז לא לקנות מול בירה אף פעם. זה המול. בסדר, זה פשוט מספר. למה עשו את המספר הזה? בואו נסתכל על הטבלה המחזורית שנייה. תסתכלו על הטבלה המחזורית. פה יש לי המשקל המולקולרי של חנקן 14. מה זה 14? 14 גרם. אבל אם אני מביא אטום חנקן ושם אותו על משקל, המשקל שלו יהיה 14 גרם? לא יכול להיות, זה גדול מדי. אז מה זה המשקל המולקולרי הזה? שזה ה-MW נקרא, molecular weight. מה זה? זה משקל, אבל לא של אטום, של מול אטומים. בסדר? זה משקל מולקולרי, מולקולרי, שזה משקל של מול אטומים. בסדר? אם אני מביא מול, 1 מול, חמצן O, אז המשקל שלו יהיה 16 גרם. אם אני מביא 1 מול ונדיום, המשקל שלו יהיה 51 גרם, 50.9. אז זה המשקל המולקולרי. זאת אומרת, אם אני מביא 1 מול, מה זה? אם אני מביא 6.02 כפול 10 בחזקת מינוס 3 אטומים. גם פה. שש נקודה כמה, ארבל? מה? 6 נקודה כמה? 6.02. כפול 10 בחזקת מה? מינוס 3. סליחה. 23. מינוס 3. 23. הנה, זה המספר הרשום בצורה ברורה. עכשיו, הנוסחאות שתשתמשו בהן הרבה, אבל אני אסביר את הנוסחה. n גדול שווה n כפול na. אני אסביר. 1 מול זה שווה ל-6.02 כפול 10 בחזקת 23. זה קשה להגיד את זה. בגלל שזה קשה להגיד את זה, אז המספר הזה נקרא מספר אבוגדרו, na. מה עוד פעם? המספר הזה, שזה 6.02 כפול 10 בחזקת 23, השם של המספר הזה, na. אם אני רושם לכם na, זה בדיוק כמו שאני רושם לכם 6.02 כפול 10 בחזקת 23. זה na, מספר אבוגדרו. אבוגדרו נאמבר.
עכשיו, אם יש לי 7 מול חמצן, ואני שואל אתכם כמה אטומים של חמצן יש לי פה. יש לי 7 מול. כמה אטומים של חמצן. אז רק אני אפתור פעם אחת בדרך הארוכה כדי שתבינו את זה, ואז נשתמש בנוסחה. אני יודע שמול אחד הוא 6.02 כפול 10 בחזקת 23 אטומים. אבל פה יש לי 7 מול. אז זה בעצם כמה? זה 7 כפול 6.02 כפול 10 בחזקת 23. מפה הנוסחה הזאת. מספר ה-n הגדול זה מספר המולקולות או מספר האטומים, בסדר? זה מספר מולקולות או אטומים. מספר אטומים או מולקולות. הוא שווה למה? למספר המולים. n קטן זה מספר המולים. שזה זה בעצם. מספר המולים. כפול NA, שזה מספר אבוגדרו, שזה 6.02 כפול 10 בחזקת 23. זה לא משתנה NA. אז NA תמיד נתון, זה לא משתנה. בשאלות הם ייתנו לכם או N גדול או N קטן, ואז פשוט אתם שמים את זה בנוסחה. עוד שאלה, תנסו לפתור. אם אתם פותרים את השאלה הזאת, באמת הבסיס זה מובן, באמת, וזה עכשיו חוזר על עצמו. הנוסחה הזאת אתם משתמשים בה הרבה. אז אני ארשום את השאלה. כמה אטומים יש ב-0.3 מול של חנקן? כשאני אומר חנקן, הכוונה ב-N, בסדר? שרבט, תמיד צריך לתת תשובה מספרית, או שמספיק תרשום את המספר כפול NA? לא, לא, תשובה מספרית. אוקיי. זה עדיין ייתן לך את התשובה כפול 10 בחזקת משהו, אבל עדיין, לא להשאיר NA ככה. 1.26 כפול 10 ב-33. רגע, מה התשובה שלך? 1.26 כפול 10 ב-33. וואי, תתקרב קצת. 1.26 כן. כפול 10 ב-33. 33. כן? זה לא אמור להיות פחות מ-20? רגע. מספר האטומים זה יצא לי בחרת. מספר האטומים זה n, נכון? זה שווה למספר המולים, שזה 0.3, כפול NA, שזה 6.02, כפול 10 בחזקת 23. עשית את זה? אני עשיתי את זה ויצא לי תשובה אחרת. צריך להיות תשובה אחרת, זה גדול. כאילו אנחנו מכפילים מספר אבוגדרו ב-0.3, אז הוא אמור להיות קטן יותר. 1.806 כפול 10 בחזקת 23. אוקיי, רק תגיד לי, 1 מה בהתחלה אמרת? 96? 806. 806 כפול 10 בחזקת 23? כן. זה נראה לי יותר הגיוני, רק אני אשתמש במחשבון כדי להיות בטוח. אם עשית את זה ויצא לך את התשובה הזאת, אז יש בעיה במחשבון לפי דעתי. זה הזמן לבדוק את המחשבון שלכם. אני גם עושה את זה שנייה. כן, זה התשובה הנכונה.
מישהו לא הבין את זה, אבל נעשה עוד דוגמה אחת אחרונה, אבל מישהו לא הבין את זה, כאילו... אני אשמח שתסביר שוב בבקשה איך הגעת למספרים בבקשה. אין בעיה, בשמחה. אוקיי, אז הכי חשוב קודם כל לרשום את הנתונים שלכם. הם רוצים לדעת כמה אטומים. כמה אטומים, מה זה? זה ה-N הגדול. N הגדול זה אטומים או מולקולות, אז N זה לא יודעים N גדול. עכשיו, יש ב-0.3 מול. ה-N הקטן זה מספר המולים. אז N קטן זה 0.3 מול. היחידות של מול זה MOL קטן. ו-NA זה נתון. אני יודע ש-NA זה מספר אבוגדרו, שזה 6.02 כפול 10 בחזקת 23. מה שאני עושה עכשיו, אני רק מציב בנוסחה. אז N גדול שווה, אני שם את המספרים שלי, שזה 0.3 כפול, במחשבון, תמיד שאתם משתמשים במספרים כאלה, תעשו ככה, אז 6.02 כפול 10, בחזקת 23, ואז תצא לכם התשובה הזאת. הבנתי, תודה רבה. בשמחה. עכשיו תנסו לעשות את זה. כמה אטומים יש ב-10 מול חמצן? אותו מספר כפול 10 בחזקת 24. כן, זה בעצם השיטה, רק להציב בנוסחה. אז בעצם N גדול, שזה אטומים או מולקולות, שווה למספר המולים, שזה 10, N קטן זה מספר המולים, כפול 6.02 בחזקת 23, שזה NA. יוצא לכם אותו מספר. ארבל, אני לא מבין משהו. אפשר לשאול שאלה? כן. אתה שואל כמה אטומים יש ב-10 מול חמצן, כן. ואתה מציב רק את המול, את מספר המולים, ואת ה-NA. איך אתה מקשר את זה לחמצן? פה אני לא מבין. עדיין, אוקיי. אז אנחנו פה לא מדברים על משקל, רק על מספר אטומים. אז אפילו אם זה היה חמצן, אם זה היה חנקן, אם זה היה לא משנה מה, אתה תקבל אותו מספר. שאלה מצוינת. זה בעצם, זה לא משנה. כדי להתייחס לחמצן, צריך להתייחס גם למשקל המולקולרי של חמצן. כן, אבל בנוסחה הזאת אני רק סופר, כאילו אני רק רוצה את מספר אטומים, רק רוצה מספר. אז בעצם המספר הוא לא תלוי במשקל. הוא תלוי רק במספר המולים. אז זה לא משנה אם זה חמצן, אם זה חנקן, לא משנה. כי אני פה מדבר על מספר. אם זה משנה, בוא נגיד, אם אני אומר לך... אבל יש נוסחה כזאת, נכון? יש נוסחה למשקל כמובן, אבל פה אנחנו מדברים על מספר, לא על משקל. פה עדיין לא נכנסנו במשקל, בתגבור הבא. בסדר? אם אני שואל אותך כמה בקבוקי קולה יש ב-10 שישיות, או כמה בקבוקי בירה יש ב-10 שישיות, זה אותו דבר. זה בדיוק השאלה פה. מה המספר? זה לא מתייחס למשקל. בסדר? אחלה. אוקיי, כי יש לנו עוד 5 דקות, בואו נעשה שאלה. אני לא רוצה שתבינו את ההסבר, רק עדיין זה יהיה בסיס עכשיו במוח שלכם, איך לעשות את זה. אוקיי, תסתכלו על השאלה הזאת. כמה אטומים של חמצן, שזה O, יש... זהו, האמת אני עכשיו צריך ללכת. הכל בסדר, זה מוקלט, אז 5 דקות אחרונות תראה בסרטון. לא, אם ניסיתי עם המספריים בהתחלה, והמספריים זה... אתה לא מדבר איתי. בן, שומעים אותך, אחי. אוקיי, תנסו לעשות את זה.
אתם יודעים מה? כי אין הרבה זמן ואני יודע שיש תרגול, אז אני אעשה את זה, ותנסו להבין את זה. אם לא הבנתם, לא נורא, אנחנו בתגבור הבא נעשה את זה. כמה אטומים של חמצן, של O, יש ב10 מול של O2? אז יש לי 10 מול, רגע, רק אני אעשה מיוט כי אני שומע מישהו. אוקיי. כמה אטומים של חמצן יש ב10 מול של O2? אז יש לי בעצם O2. ומה מספר המולים שלו? N שווה ל10 מול. עכשיו, אני בודק כמה מולקולות יש לי של O2. אז N גדול, כמו מה שעשינו קודם. זה N כפול NA. אז מספר המולקולות של O2 הוא בעצם 10 כפול 6.02 כפול 10 בחזקת 23, ואני מקבל 6.02 כפול 10 בחזקת מינוס 4 מולקולות של O2. לא לשכוח ש-O2 זה מולקולה כזאת. בכל מולקולה יש לי 2 אטומים של חמצן. אז הם שואלים אותי כמה אטומים של חמצן יש ב10 מול של O2. אז עכשיו אני יודע כמה מולקולות של O2 יש. איך אני מחשב כמה אטומים של O יש לי? אני פשוט מכפיל ב2. אז אטומים של חמצן, מספר אטומים של חמצן, הוא בעצם מספר המולקולות, שזה 6.02. זה תמיד ככה, אפשר לדעת את זה כחוק. מספר המולקולות כפול כמה אטום יש בכל מולקולה. אז כמה אטום יש בכל מולקולה? 2. ואז אני מקבל מספר האטומים של חמצן. אז אם יש לכם מולקולה, אתם מתחילים בדיוק אותו דבר, רק בסוף מכפילים במספר האטומים בכל מולקולה. עכשיו, לא לדאוג, בפעם הבאה אנחנו נתחיל כאילו מההתחלה במשוואות כימיות, ואני אסביר את זה יותר טוב, ומקווה שתבינו את זה. אוקיי, אז זהו לגבי היום. שיהיה לכם יום טוב, ונתראה, חבר'ה, שבוע הבא. תודה רבה, שרבל. יאללה, ביי ביי. יום טוב. תודה רבה.